התחלתי את הצילום. בסדר גמור, שיהיה לך אור אדום. איזה דג, יואו, עופר, אנחנו לא מרימים. איפה הוא בא? רק אתה מרים אותו. בוא חמודי! בוא אבאלה! אוי, איזה חמוד הוא. אבאלה, זה קליל. אבאלה. גדול גדול. תקרא לעידו, עידו! לא מזיז לו. עוד רגע. תקרא לו, עידו יש דג טונה גדול. ואולי תהיה הסרט. טוב! איתי הסני רוצה. טוב! טוב! הקפטן אומר שתבוא מיד. טוב! עובר מתחתנו. אני לא אתן לו לעבור. הוא לא ייכנס. וואי, וואי, וואי. כזה עוד לא היה לנו. לא יפלו לו השניים. וואי, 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 רגע. חכה, אל תעשה כלום. חכה, תן לו להילחם. רק כשאני אגיד לך שאתה יכול לפגוע. מוכן? חכה, לא, אל תעשה כלום. תן לו להילחם. עופר, ברגע שאתה מוכן, חכה. לא לחול, לא לחכה, על הגוף שלו. על הגוף שלו, מאחרי הזים. מאחרי אפילו הסנפיר הזה. כך, כמו שאתה ככה לפני רגע. אבל מאחרי הסנפיר, עופר. חכה, מאחרי הסנפיר. שימו לב, יש פה תפיסה. 10 קילו. תנסה בלי מכה, תנסה להתקרב אליו. תנסה. גם טוב. אוקיי, מעולה, אל תעזור, ואנחנו מרימים. להיזהר מהחכה, חכו שנייה. תקרא לעידו. חכו רגע. אני לא יכול לקרוא לעידו. לא שם עליהם. אתה מחזיק? עופר, אני עוזב. עזוב. בוא אבאלה. תן לי, חכה. תשחרר את החוץ, פה, תשחרר לי את החוץ. תן לי את החכה, שחרר את החוץ. בוא אבאלה. בוא, תעלה אותו לסירה. חכה, אני רואה שאתה. הסתובב לאן. בוא. זה הכל. אתה שלנו. עידו! לא מעניין אותו. עכשיו אתה יכול לעבור לתמונה. קיבוצניק. חבר'ה! המחסל. התופס. קטן.